בוקר יום ראשון. 12 מבחירי פלטינום פועלים מתכנסים בקפה סרינה ליום גיבוש יוצא דופן. את הנוכחים מלוות נעמה ושרון, היועצות הארגוניות, שנותנות דגשים ומטרות לקראת הפעילות. אני רק אגיד בקצרה עוד פעם שהפוקוס שלנו הוא עבודת צוות, אבל במובן הפעם החידוד של קו מפה. לאחר שיחת פתיחה קצרה, עוברים למנה העיקרית. סדנה חווייתית להפקת פרסומות בהנחיית במאי מקצועי. מטרות הסדנה שלנו להיום, פרסומת אחת עד 30 שניות, היו משהו כמו 40-50 דקות לכל צוות לצילום הסרטים. אנחנו צריכים לעבוד מאוד מרוכז, מאוד מהר, לפצח את הרעיון, איך אנחנו רוצים להעביר את המסר. באחת יש שני סרטים גמורים. המשתתפים מתחלקים לשני צוותים. בשלב ראשון מנסה כל צוות להגדיר את מטרות הסרט וקהל היעד שלו. צוות דלית מחליט לפנות אל המחלקות האחרות והסניפים שאמורים לעבוד בשיתוף פעולה עם עובדי הפלטינום. צריך להכניס ללוגו את המשהו של הביחד. תן לי לעבוד בשבילך, זה כלפי הלקוח? לא, כלפי הסניף. אנחנו עדיין סניפים. זה אומר, בוא, תביא לי את המושכות, אני עובד בשבילך. זה לא הכוונה. בואו נעבוד ביחד. אם נצליח להציג מצב שבו עובדי פלטינום נפגשים לקוח בלחיצת יד עם מנהל הסניף ביחד, מנהל סניף מקל בפלטינום והלקוח, זה נראה לי סוג של איזשהו... לקוח משותף שלנו, ולכן אנחנו חייבים לעבוד לכם. צוות טובי לוקח על עצמו להפיק פרסומת שתפנה אל עובדי פלטינום עצמם. אתם מדברים אל עצמנו, ואנחנו בעצם אומרים שאנחנו תלויים אחד בשני, בשיתוף פעולה אחד של השני. כדאי לנו לעבוד ביחד, כן, מה... אני רוצה שיהיה ברור שכדאי לנו לעבוד ביחד. יופי. לאחר שהוגדרו המטרות, מתחילים בסיעור מוחות יצירתי לכתיבת תסריט. לצוות טובי יש כיוון. החלטנו להציג אצבעות, להציג כף יד, שבעצם כל אצבע לבד שום דבר, וכשזה כף יד אחת יש לה כבר משמעות, יש לה יכולת, יכולה לעשות אגרוף. זה בגדול. סבבה, וכשנפנה לי כללי, כי זה נכון לכל ארגון כמעט, לא? ההצעה יורדת מהפרק. לצוות דלית יש רעיון.